היי כולם, איזה כיף שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז הסרטון שאני הולכת לצלם לכם היום זה סרטון של סקירת מוצר שקיבלתי מאירוע קוסמטיקה של חברת ג'יג'י שהייתי בו. הם נתנו לנו את התיק רחצה המושלם והמהמם הזה, שבתוכו יש את המוצרים שלהם, שאני ממש תכף אציג לכם אותם. אז מה שהסבירו לנו שם באירוע זה כמה חשוב לנקות את הפנים גם בבוקר וגם בלילה. אני הבנתי עד כמה זה חשוב, ואלה המוצרים. אז בואו אני אציג לכם עכשיו איזה מוצרים קיבלתי ואני אסביר לכם על כל מוצר. טוב, אז המוצר הראשון זה סבון פנים, והוא אמור להיות סבון ממש טוב ואיכותי. הוא מכיל צמחים שמאוד טובים ובריאים לעור שלנו, ככה שהסבון הזה נראה לי ממש טוב. כמו שאתם רואים, כל הדברים חדשים. אני ממש חיכיתי כאילו לסרטון, כי רציתי לנסות את זה ביחד איתכם. אין לי מושג איך המוצרים האלה, באמת, אף פעם לא ניסיתי אותם. אני אציג לכם אותם ואני אלך לנסות אותם, ואז אחרי זה אני אגיד לכם מה התחושה שלהם בפנים. אז זה היה סבון פנים. אז המוצר השני שאני הולכת להראות לכם זה המוצר הזה, שזה פילינג אורז. הוא ממש טוב לפנים. צריך להיזהר עם השימוש בו, כי להשתמש בו יותר מדי זה לא טוב ולא בריא לעור הפנים, אבל להשתמש בו פעמיים בשבוע זה ממש טוב. חשוב לא להגזים גם עם המוצרים האלה. אותו אני חושבת שאני לא אנסה עכשיו, כי זה או זה או הסבון פנים. אז נראה לי שאני אבחר להשתמש בסבון פנים ובקרם שקיבלתי, שאני תכף אציג לכם אותו. תרשמו לי בתגובות אם הייתם רוצים שאני אעשה על הפילינג הזה סטורי באינסטגרם, שאני אראה לכם איך הוא ואני אגיד לכם מה אני חושבת עליו. אם כן, לא לשכוח, אני אשאיר לכם פה את השם של האינסטגרם שלי שתוכלו להירשם אליי, ותרשמו לי בתגובות אם הייתם רוצים שאני אעשה לכם סקירה עליו. ועכשיו נעבור למוצר הבא. אוקיי, אז המוצר הבא והאחרון זה הקרם פנים הזה, שאותו צריך להשתמש אחרי ששוטפים את הפנים עם הסבון פנים. זה קרם לחות מועשר במרכיבים חיוניים ליצירת מאגר לחות בעור, מגביר את רמת הלחות באופן מיידי ומונע התנדפות טבעית. זה אמור להיות משהו טוב. אז עכשיו אני הולכת לפתוח את המוצרים האלה, את הסבון ואת הקרם, ואני הולכת לנסות. אז בואו איתי לקלחת ונראה איך המוצרים האלה ונחליט מה דעתנו עליהם. אני בלי איפור, לא להיבהל מאיך שאני נראית. אני יודעת שזה יכול קצת להפחיד אנשים, אז לא להיבהל. אבל מה שכן, אני חייבת להגיד שהחברה הזאת ממש מושלמת. דבר ראשון, הריחות של הסבונים והקרמים מושלמים. כאילו הריח של זה ממש מהמם, וזה גם מרגיש ממש נעים וממש לחות כזאת בפנים, שמשאירה תחושה טובה ורעננה כזאת בעור. אז אני חייבת להגיד לכם שזה כל כך חשוב, והסבירו לנו שם כל הזמן כמה חשוב לשטוף את הפנים גם ביום וגם בלילה. במיוחד בלילה, אחרי שאתם כל היום גם בשמש, גם יש המון לכלוך, וגם האיפור. זה נורא חשוב לנקות את האיפור מהפנים, כי זה מאוד לא בריא לישון עם איפור. זה נכנס למחזור הדם שלנו במהלך הלילה, וזה מאוד לא בריא. אז באמת תודה רבה לג'יג'י שנתנו לי את המוצרים המושלמים האלה. אז זה בעצם היה כל הסרטון. אם אהבתם את הסרטון תעשו לי לייק, ואם אתם אוהבים שוקולד גם תעשו לי לייק. ואם נהניתם מהסרטון והייתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, תרשמו לי בתגובות ואני בכיף אעשה לכם עוד כל מיני סקירות של מוצרי טיפוח, איפור וכל מה שרק תרצו. וכמובן לא לשכוח להירשם לערוץ שלי וללחוץ על הפעמון, להיות מותקנים בכל סרטון חדש שעולה. וכמו שאמרתי כבר בתחילת הסרטון, אם הייתם רוצים שאני אעשה לכם סקירה גם של הפילינג אורז בסטורי שלי באינסטגרם, אז בכיף רק תרשמו לי בתגובות שאני אדע שאתם רוצים, ואני אשאיר לכם שוב פעם את השם של האינסטגרם שלי למקרה שעדיין לא עקבתם אחרי האינסטגרם שלי. וזהו, נתראה בסרטון הבא. ביי.